אנחנו ממשיכים לעקוב אחרי מחאת תושבי אבו כביר בתל אביב, שכאמור קיבלו צווי פינוי מהעירייה ועלולים למצוא עצמם ברחוב ללא פתרון הולם, היות וטרם הוצג בפניהם כזה. עוד פרטים בכתבתו של אירן לוי. אנחנו מתיישבים פה, אנחנו לא פלשנו. כבר 50 שנה אסתר לוויאן גרה בשכונת אבו כביר בדרום תל אביב. גם היא, כמו שאר דיירי השכונה, קיבלה צו פינוי מביתה. אני גרה פה כבר 50 שנה. בשנת 2013 קיבלתי מעיריית תל אביב צו פינוי, כי הם רצו את האדמה והם רצו להרוס לי את הבית. הסיפור של לוויאן ממחיש בצורה מקוממת כיצד מתייחסות הרשויות לאוכלוסייה החלשה במדינה. עוד כמה ימים זורקים אותי מהבית, אין לי לאן ללכת, אני אישה בת 67, אני מרגישה מושפלת, אני מרגישה יותר גרוע מכל החיות שנמצאים ברחוב. מה, הם רוצים לעשות אותי הומלס? לטענת אסתר, החלופות שהוצאו לה היו מעליבות. הבית הזה שהלכתי לראות, ראיתי שם מקום שאפילו גם חיות לא יכולים להיות שם. ראיתי 30 מדרגות שם, אני מוגבלת, יש לי בעיות בברכיים. אסתר לא מבינה איך המדינה ששלחה את הוריה לשמור על הקרקע האסטרטגית, מסלקת אותה עכשיו בבושת פנים. נולדתי פה, למה שאני לא אקבל זכות? כמו שכחלון נתן בליפטה, נתן לכולם, למה שאנחנו לא נקבל כמו שהם קיבלו? אני לוקחת כדורים נגד חרדות, לחץ דם מאוד גבוה קיבלתי מהמצב הזה, הם רוצים פשוט להרוג אותי. אני קניתי עוד שתי בלוני גז, כן? אני לא מאיימת, אני מרימה ידיים, אם לא נותנים לי, אני פה, אין לי מה להפסיד. אסתר, שכבר התייאשה ממערכות הצדק במדינה, מפנה בקשה ישירה לשר האוצר משה כחלון. תחשוב שאני אימא שלך, תזכור מאיפה אתה באת. אנחנו בחרנו בך, בזכותנו אתה נמצא שם. אז תסתכל לנו בעיניים ותבין את הלב שלנו שאנחנו נמצאים במצב הכי מושפל שיכול להיות. כך או כך, גם אם המשפחות יפונו מביתם, מישהו חייב להתעורר ולמצוא עבורם פתרון הולם. מעיריית תל אביב נמסר בתגובה, השטח בו מתגוררת אסתר לוויאן אינו בבעלות עירונית, והפינוי לא מבוצע על ידי העירייה, אלא על ידי עמותת נפגעי תאונות עבודה, אשר רכשה את המבנה מהמדינה. הגברת לוויאן פנתה בבקשה לסיוע, והוצאו לה מספר חלופות, ביניהן דירת שלושה חדרים בשכונת התקווה, המצריכה שיפוץ. הגברת מסרבת להתפנות עד שהדירה תשופץ, הפינויים יעשו בהתאם לחוק, וכל מי שימצא זכאי יקבל פיצוי ראוי. פרשנים שלנו. מה מצפה עיריית תל אביב שהגברת תעשה? שתלך לדירה לא משופצת? שתלך לחיות בתת תנאים? לא מובן לי הסיפור הזה, לא מובן לי הסיפור הזה שרון חולדאי מפקיר את האנשים האלה, ועכשיו גם אנחנו רואים את התגובה של עיריית תל אביב, איך היא מתחמקת מהסיפור הזה. האנשים האלה התיישבו שם בימי הראשונים של תל אביב, והיום המדינה אומרת להם לא צריכים אתכם יותר. אגב, הם שימשו חזית לכל דבר, זה היה הקצה של תל אביב. אזור ספר פעם. לגמרי, ועכשיו המדינה פשוט זורקת אותם, ורון חולדאי צריך לקחת אחריות על האנשים האלה, בדיוק כמו שהוא מפקיר את תושבי דרום תל אביב למסתננים, ככה הוא מפקיר את אותם תושבי השכונות. יורם, יש להם מה לעשות מבחינה משפטית? בוודאי, בוודאי. יש להם לדעתי חזקה במקום. ומי שיש לו חזקה ורוצים לפנות אותו ממקום שיש בו חזקה, צריך לפצות אותו ולספק לו דיור חלופי הולם, לפחות ברמה שיש לו כעת. אבל אני רוצה לומר מילה מעבר לזה. כן. יש מתאם מפורש בין ראש עיר רשע שמבזבז מיליונים, אם לא עשרות מיליונים, על הספסוף שבחו אריתריאו סודני מצד אחד, ומצד שני רוצה לזרוק לכל הרוחות את המשפחה הזאת. אני רואה בזה מתאם שלם. כן, זה באמת מדהים. המתאכזר, המרחם על האכזרים, סופו שמתאכזר על הרחמנים. אין יישום מובהק יותר של הפסוק הזה, מאשר ההתנהלות הביריונית, הפושעת של עיריית תל אביב בפרשה הזאת. כן, באמת מכעיס. אנחנו נמשיך כמובן ונעקוב אחרי הסיפור הזה.